נטול התינוקות, הקצפת אמבט וחמימה לאישה, תנוחו רגע. ולכל אנשים שלא נותר להם אלא לשבת רגל על רגל ולשייף את הציפורניים, תעשו הפסקה, כדאי לכם. אספנו אנשים מעניינים, רעיונות שימושיים, פיץ' אוף קס, כל מיני דברים שכדאי לדעת, והכנו קוקטייל. אז זה הזמן להשיק את התוכנית. זה שמתוח על הקן, יום אחד הוא יהיה שווה הרבה כסף. אבל זה רק חלק ממה שרקחנו לכם הערב. אתם איתנו? אז זה הזמן לקוקטייל. שחק ארליך הוא אחד הכוכבים שלנו הערב. הקטנים האלה, כמו שאתם רואים אותם, כמו שאתם יודעים, עושים לנו את היום, אבל בהחלט גם יכולים להרוס לנו את הלילה. אנחנו, לעומת זאת, אגב, הוא לא שלי, אנחנו, לעומת זאת, ננסה לעשות לכם את הערב. ערבבנו לכם קוקטייל כמו שצריך. שחק, לא, אתה לא יכול לקחת קוקטייל. לא,